Hey, Mr. DJ, where are you? I'm coming. אתם מאזינים לתוכנית הדנס, Mr. DJ, עם חנן דרוב. Yes, yes, I'll call you back. I'll call you back.
Yes, yes, I'll call you back. ערב טוב לכם מאזינים יקרים ברדיו כל רגע, ברדיו ירושלים וברדיו כל הים האדום באילת. שלום גם למאזינים שלנו בפודקאסט של 103 FM ולצופים שלנו ביוטיוב בשידור המיוחד הזה של מיסטר די-ג'יי, תוכנית הדנס השבועית כל שישי בשעה 11 בלילה. כאן איתכם באולפן חנן דרוב, וגם הערב נשמע קטעים חדשים, בין היתר של רדיו סלאב, פלטיניום דוג, מט ג'ו, האוס, טק האוס, אפרו האוס, פיוטר האוס, טכנו. אבל פתחנו עם Call You Back, קטע טק האוס חדש שמגיע מג'וש בטלר, בונטן, הוא מאנגליה וזה יצא בלייבל אוריג'ן רקורדס, במקום תשיעי השבוע בטרק סורס. אנחנו נמשיך עם קטע אפרו האוס מצוין של אפרו ווריורס יחד עם טושי, זה רמיק של הניה. שתהיה לכם מאזנה נעימה, חפשו אותנו ביוטיוב מיסטר די-ג'יי, בערוץ שלי חנן רו בעברית. אנחנו כאן בבית פיוניר די-ג'יי ישראל.
Mr. DJ Hanan Drum.
מיסטר די ג'יי חנן דרוב. So I got myself together, put on a little leather to make me feel better, move on, move on. So I got myself together, put on a little leather to make me feel better, move on, move on. Rock and pop my soul, rock and pop my soul, rock and pop my soul, baby. So I got myself together, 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 together. קודם שמענו את קוויר, קטע האוש, השני די-ג'י מקנדה, לקסטן וודס. אחר כך היינו עם דנס משין, קטע טק-האוס חדש של מט ג'ו, צמד מברלין, משובח מאוד. וממש עכשיו שמענו את מוב און, קטע פיוטר האוס חדש של פלטיניום דוג, שהביא לנו שנה שעברה כמה ניו דיסקו מצוינים, והוא מגיע במקור מארצות הברית. אנחנו נמשיך עם דומינו, קטע טכנו מצוין של הצרפתי אוקסיה, שכבר 21 שנה עושה מוזיקה. כאן זה רמיק של מטדור, וזה השבוע המקום שלישי במצעד של הביטפורט. We'll be right back.
I feel the stars of mine. They're bright and we guide. I feel the stars of mine. They're bright and we guide. Thank you.
We'll be right back.
אתם על מיסטר די-ג'יי, וקודם שמענו את The Stars Are Mine, קטע פיצ'ר האוס מהלבל ההולנדי ספינינג דיפ, שיתוף פעולה מוצח של ההולנדים צ'וקלט פומה ופפן ראש. אחר כך שמענו את Another Club, קטע טכנו שמנוגן אצל המון די-ג'יים בעולם. זה מגיע מרדיו סלב מגרמניה. ממש עכשיו שמענו את בסטיס של הבינגו פליירס. נמשיך עם סוויט דרימס של היוריד מיקס ברמיק של אומה דוסקן ההולנדי.
just the love that dare not speak its name. You're quite prepared to take your chances. מאזינים וצופים גם ביוטיוב במיסטר די-ג'יי. אנחנו בתוכנית מספר 102 ואנחנו נשמח מאוד אם תחפשו אותנו בפייסבוק די-ג'יי חנן דרוב, שם תוכלו למצוא את הפלייליסטים ואת הלינקים לשידורים החוזרים. קודם שמענו את שיני, קטע אלקטרו האוס של קורבי מאנגליה שחתום בספינינג רקורדס ההולנדית. ממש עכשיו שמענו את קיל דה פיר, קטע טרנס חדש של קונג'ור וואן ברמיק של פריוס. ואנחנו נסיים את התוכנית עם בלק רוז, קטע ביג רום חדש של ג'ונתן מנדלסון ובלאסטר ג'קס, ובמקום ה-12 בביטפורט. שבת שלום לכם חברים, אנחנו מקווים שנהניתם, אנחנו נהיה כאן גם בשישי הבא. תודה רבה לכל המאזינים ברדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו כל הים האדום באילת, בפודקאסט של 103 FM ביוטיוב. תודה רבה לשי גוטליב מחברת פאניר די ג'יי ישראל, מפה אנחנו מצלמים, לאמיר כהן, לנוי סם, לעומרי ריינגולד. עד כאן חברים, אני הייתי חנן דרוב, שיהיה לכם חג פורים שמח. Fragment of myself, black rose, nothing's me.
Mr. DJ, where are you? I'm coming. אתם מאזינים לתוכנית הדנס, Mr. DJ, עם חנן דרוב.